8 קבצים. קובץ א', פסקה שנ"ה. כל חטא הוא מונע את יישוב הדעת הנדרש להארת רזי עולם. התשובה היא פותחת פתחי בינה כשם שהיא באה על ידי הבינה. אנחנו בנושא של תוצאת העבירות. כל עבירה היא גורמת לנו לתסיסה. התסיסה היא מערבבת את השכל, ואנחנו מאבדים את יישוב הדעת. זה נכון לגבי כל תחום. עוד יותר מזה, זה יישוב הדעת הנדרש להארת רזי עולם. כדי להשיג השגות, כדי להגיע לתובנות דקות מקליטה רוחנית עדינה בעניינים דקים של אמונה, אדם חייב להיות נקי מהעבירות. כל חטא הוא מונע את יישוב הדעת הנדרש להארת רזי עולם. יש לנו שני חלקים בפסוק, וידעת היום והשבותה אל לבביך. נכון מאוד, נכון. בהמשך של הפסוק, כי השם הוא האלוקים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת, אין עוד. זה הפסוק של האמונה, וזה הפסוק של הציווי על האמונה. והציווי נאמר בלשון וידעת, והשבותה, זה לשון ציווי. יש פה שני חלקים, וידעת היום, זה השלב של הלימוד, והשבותה לבביך, זה שלב של הפנמה. ללמוד באופן חיצוני עדיין אפשר עם חטאים, בדרך כלל לפעמים גם זה לא, אבל להפנים זה בלתי אפשרי. שזה יהפוך להיות חלק ממך, חלק מבניין האישיות שלך, חלק מהערכים שאתה חי על פיהם, זה בלתי אפשרי כשאתה עושה חטאים. כי החטאים סוגרים את פתחי הלב, ובשביל להפנים הפנמה עמוקה בלב, אתה צריך שהלב יהיה פתוח. זה לא הולך ביחד עם פקקים. כל עבירה היא פקק. בין אם זה עבירה אקטיבית, כמו שאתה פוגע בזולת, בין אם זה עבירה פסיבית, כמו צניעות, לבוש לא צנוע, זה עבירה פסיבית שאוספת הרבה פקקים חזקים. אומר הרב לפי זה, אם כל חטא הוא מונע את יישוב הדעת, אז ההפך מחטא זה התשובה. אתה שב אחורה מהחטא, אתה שב אל השם יתברך, עכשיו יהיה לך יישוב הדעת. אז התשובה היא פותחת פתחי בינה, כשם שהיא באה על ידי הבינה. אתה יכול להתעורר בתשובה על ידי שאתה לומד, ואז אתה מקבל הערה ראשונית, ואז אתה מחליט ליישם את התשובה, ובפועל מממש את התשובה. ואז כתוצאה ממימוש ויישום של התשובה בשטח, עכשיו ייפתחו לך פתחי בינה עוד יותר ממקודם. ועכשיו שנפתחו לך פתחי בינה יותר ממקודם, יש לך את האפשרות לעשות תשובה יותר עמוקה ממקודם. וכן הלאה במשוב כזה, משוב חוזר כזה, הולך ומתגבר.
זה מה שרבי נחמן קורא תשובה על תשובה. אדם רוצה השגות, רוצה דברים גבוהים, רוצה דבקות גבוהה, רוצה קליטה מאוד דקה של אמונה. הוא צריך לדעת שעם עבירות הוא מוגבל, הוא פשוט מוגבל. העבירות מגבילות אותנו. אנחנו יכולים בלימוד ללמוד וללמוד ולהתקדם בלימוד, אבל להתקדם באישיות ובתור אדם מאמין, שיהיה אדם יותר מאמין, זה מוגבל על ידי העבירות. להיות למדן וידען, אפשר. להיות למדן מה? וידען. אבל להיות אדם מאמין, זה כבר תלוי בניקיון. אדם מאמין זה כבר במהות, במציאות ההווייתית שלך. איפה אתה נמצא? יש שאלות על זה? מתחת לבלטות? מתחת לשולחן? משהו? זה היה מהיר מדי. להבין. כן. טוב, אני אעשה. פסקה קצרה. טוב שיש הקלטה. אם יש שאלות אפשר לחדד. לפעמים החטאים בגלל שאין לו יישוב הדעת, זה שייך, אז זה לא, אני חושב, הוא יעשה יותר דברים טובים, יותר מצוות או יותר זה. לפעמים זה מסיבה נפשית, שהוא נפשי לא בסדר. את צודקת מאוד. המשקל הזאת לא מתאימה לכל אדם. את צודקת שיש חוסר יישוב הדעת שגורם שבן אדם יעשה חטאים. את צודקת שיש מצב נפשי שגורם לנו לעשות עבירות. זאת אומרת, אנחנו במצב יותר פתוח לעבירות. שלא יש בשער מנשה. אז הם יודעים מה נגיד בשיעור הדעת, נקרא להם את הפסקה הזאת, הם שצריכים להיות מתפרדים, לא יפזו אותו, אני אקרא את הפסקה הזאת, יודעים, אז לא את הפסקה הזאת, לא... יפה מאוד. יכולים להגיד אני בסדר. את צודקת, נכון מאוד מה שאת אומרת. אבל האנשים האלה שצריכים אשפוז ולא מאושפזים, שכן מאושפזים. נכון, אבל האנשים האלה שצריכים אשפוז ולא מאושפזים, אנחנו לפעמים מוצאים אותם בראי. אז עליהם אנחנו מדברים. זה נכון שלפעמים אנחנו במצב בחוסר יישוב הדעת. מצב נפשי לא הכי מוצלח ולא הכי שמח. ואז אנחנו יותר פתוחים לעבירות. נכון מאוד? כל מצוקה דוחפת אותנו לעבירות. ואחרי שעשינו עבירה, עכשיו יש לנו פחות יישוב הדעת. אז עכשיו אנחנו עוד יותר פתוחים לעבירות. אז זה נקרא עבירה גוררת עבירה. למה? לפי הנושא של תוצאת העבירות אפשר להבין את זה. שאם כל עבירה מגבילה את הדעת שלי ועושה אותי יותר פתוח לכיוון של עבירות, אז ממילא מובן שאם אני עושה עבירה, עכשיו הדעת שלי התקצרה. עכשיו אני יותר נוטה לעבירות. יותר קל לי לעשות את העבירה הבאה,
אני אעשה את העבירה, רגע, אני אעשה את העבירה הבאה, ועכשיו אני עוד יותר קל לי לעשות את העבירה השלישית. ולכן ההידרדרות היא מתעצמת, היא מתגברת. זה לא אוסף של אחד ועוד אחד ועוד אחד שווים בעוצמה. לא. כל הידרדרות היא מחמירה בעוצמה שלה. נגיד אחד גנב 0.5 שקל. הפעם הבאה הוא לא יגנוב 0.5 שקל. הוא יגנוב 2 שקל. נכון? למה? כי הדעת שלו התקצרה בהתחלה טיפ-טיפה. חוסר יישוב הדעת היה לו. כמה חוסר יישוב הדעת היה לו? היה לו חוסר יישוב הדעת שמתיר לו לגנוב 0.5 שקל, לא נורא. זה היה חוסר יישוב הדעת שלו. עכשיו הוא עבר את העבירה בפועל, לקח 0.5 שקל. עכשיו הדעת שלו התקצרה עוד יותר. עכשיו עבירה גוררת עבירה. וזה כל פעם רק בכפולות. זה הולך בכפולות. עכשיו העבירה הבאה תהיה יותר חמורה. זאת אומרת שהעבירה הבאה גורמת לו לחוסר יישוב הדעת בדרגה הרבה יותר גדולה. אין סיכוי שהוא ייקח 0.5 שקל. הוא חייב לקחת 2 שקל ומעלה. וככה בכל תחום. אם אני התרגלתי להעליב מישהו, העלבתי פעם אחת, לא נורא. קצת נורא, קצת חבל, אני לא רגיל, אבל העזתי, אמרתי לו מה אני חושב עליו, שידע מה דעתי עליו, מישהו צריך להעמיד אותו על מקומו, לא? אז עשיתי, העזתי, שמעתי שיש טרנד כזה, להיות אסרטיבי, זה אין, היום זה אין, אז כדאי להיות אסרטיבי, העזתי, אמרתי וואלה גם אני יכול להיות אסרטיבי, ניסיתי והצלחתי. האמנתי את השני על מקומו, הוא הסמיק, אלבין, החליף צבעים, ובאמת עשה מה שרציתי. יופי. עכשיו ראיתי שאני על הגובה, אמרתי לעצמי, אתה רואה? חשבת שאתה פחדן? הנה אתה לא פחדן. אתה לא מפחד. יש לך דימוי עצמי גבוה, עובדה שאתה אסרטיבי. יש לך ביטחון עצמי גבוה, עובדה שאתה אומר לשני מה אתה חושב עליו, ואתה לא מפחד, אתה כזה, די, גמרנו. יותר אני לא יטטה מתחת לשטיח. די, נגמר. יותר אני לא אחזור על זה. תמיד שתקתי, די. כל השנים ניצלו אותי, אכלו אותי, מהיום, זהו. נגמר הסיפור. עכשיו הוא מתחיל לפתוח את הפה על כל אחד שזז. וכל פעם הוא יעיז לעשות דברים יותר חמורים ויותר חמורים ויותר חמורים. והוא לא שם לב שהוא רוקד סביב האגו שלו ומאכיל ומפתם את האגו שלו עם האסרטיביות שלו. נפילה מדרדרת בכפולות. אז את צודקת שיש שלב של חוסר יישוב הדעת שדוחף אותנו לעבירות, שעושה אותנו פתוחים לעבירות, אבל אחרי שעושים את העבירה בפועל ממש, עכשיו מתגבר החוסר יישוב הדעת. זה לא מודעים שמה שיעשו זה משהו שלילי. נכון. נכון. נכון, נו. אנחנו צריכים להשתדל להגביר את המודעות אצלנו, להיות מודעים. במידה אחרת, זה דבר אחר. נכון. ופה יש לנו את הבינה, שזה כמו בניין, כאילו התשובה דווקא היא באה לעשות, לבנות קומה, לא למוטט. יפה. כאילו תורכים. יפה מאוד, נכון. בואו נראה פסקה נון זין. בקובץ א'. נון זין. נכון? מסומן לך?
יפה. אני לא זוכר, אז הרגשתי מסומן. לא, יפה שמסומן, זה טוב. ככה צריך להיות. ההסתפקות, מה שאדם מסתפק בהשגותיו, באלוקות, בדמיונות הכוזבים שהם שרויים בליבו של אדם מימי חסרון הידיעה, היא מפני הלהיטה אחרי התאוות הבהמיות. הרבה אנשים לא יודעים שמה שמעכב אותנו מהתפתחות רוחנית זה מה שנקרא נהנתנות. נהנתנות הכוונה שבן אדם מחפש ליהנות. מחפש ליהנות. מחפש שיהיה לו טעים ונעים ורודף אחרי זה כמטרה בפני עצמה. אם הבן אדם מול הראי מחפש שפיות, צריך קודם כל להודות על האמת שיש בנו את הצד הזה שהוא מחפש ליהנות מהחיים, והופך את זה למקצוע בפני עצמו. אדם הולך לאיזה טיול, שואלים אותו איך היה, מה אומר? מה אומר? כיף. בדיוק. היה כיף. היה? היה כיף. זה מדד להצלחה. אדם חוזר מטיול, הוא מציין לעצמו היה כיף, ומיד מתקשר לחבר'ה, ספר, היה כיף. סימן לטיול מוצלח, עשיתי דבר מוצלח. שמה? נהניתי. אנחנו לא אומרים לא ליהנות. השאלה ממה אתה נהנה. לא רק השאלה ממה אתה נהנה, שהיא שאלה מרכזית, אלא השאלה אם ההנאה באה בדרך אגב, באופן של ממילא, או שהפכת אותה למקצוע מנותק מהערכים, מנותק מהאמונה. אדם רוצה כל הזמן ליהנות, אז הוא כל הזמן יעסיק את עצמו באוכל. כי זה הנאה. בין ביס לביס, מה עושים? זה בעיה. יש לנו בעיה. הבן אדם לא יכול לאכול עם צינור מכבה אש בזרימה רצופה. זה בעיה. אז צריך להתגבר על הבעיה. בין ביס לביס, כשאני עדיין לועס, אני לא יכול להכניס את הביס הבא, זה בעיה. אני קצת במצוקה. יש לי תרגיל, יש לי תחבולה. מה הפטנט? אני אחפש לכעוס על מישהו. כעס זה גם כן חלק מהנהנתנות. לראות טלוויזיה. לכתוב אס-אם-אס. אני מתכוון שאנחנו רוצים בלי סוף
ללא הרף, להעסיק את עצמנו בהנאות. ההנאות כשהן מנותקות מעבודת השם. הכוונה מנותקות ממטרה של קדושה. הן סוגרות לנו את המוח. בהתחלה נהנים, אחר כך בוכים. יכול להיות שאנחנו לא בוכים כי אנחנו לא מבינים מה זה עשה לנו ולא עושים את הכישורים. אבל הנשמה בוכה. בגלל שהאדם רוצה ליהנות, ורק ליהנות, הוא לא מוכן להתאמץ בשביל ערכים אחרים חוץ מהנאה. כי ברגע שהוא יתאמץ בשביל ערכים אחרים, המאמץ מביא איתו תחושה של סבל או חוסר הנאה. כי אני עכשיו מתאמץ, אני מזיע. לכן בן אדם יברח מכל מאמץ ותתפתח בו עצלנות, זה עלול להגיע למצב קיצוני שבן אדם לא יהיה מוכן להתאמץ בשביל כלום, כי הנהנתנות הפכה אצלו להיות ערך על. ערך על, הכוונה שהוא חזק יותר מכל ערך אחר. יש מצב אחר שבן אדם מוכן להתאמץ בשביל ליהנות. להתאמץ בשביל ליהנות. מאמץ בשביל ליהנות אני מוכן לעשות. אם צריך לנסוע לבניאס בשביל לעשות שייט קייקים, אני מוכן לעשות את הנסיעה הארוכה הזאת. וגם משלם את הכסף. בשביל חוויות והנאות אני מוכן לשלם. צריך לנסוע לסופר בשביל לקנות, לא יודע מה, בשר על האש. אני אסע לסופר, אני אעמוד בתור, אני אקנה בשר על האש, כדי שאחר כך נוכל לעשות עם החבר'ה בשר על האש. אני מוכן להתאמץ בשביל ההנאות שלי. זה גם כן מצב קשה. במצב הבריא יותר, בן אדם אומר, אני רוצה ליהנות, אבל הנאה היא לא ערך על, יש לי עוד ערכים בחיים, ואני רוצה לחיות לפי הערכים שלי, גם אם זה אומר שכרגע אני מוותר על תחושת ההנאה בשביל ערך אחר. למען ערך אחר יותר חשוב, יותר נעלה, יותר אצילי, יותר מרומם. למען ערך אחר, יותר אצילי, יותר נעלה, יותר מרומם. אדם אומר, עבודת השם זה ערך נחמד. אבל להתאמץ בשביל זה, קצת אולי, לא הרבה. ברגע שתגיד לי שצריך להתאמץ או לוותר על הנאה, פה כבר הבן אדם עלול לגלות שההנאה היא ערך על. היא ערך שאני לא מוכן לוותר עליו בשביל עבודת השם.
אני לא מוכן לוותר על ההנאות שלי בשביל להתחזק ולהתקדם בעבודת השם. מה שהרב קורא פה תאוות בהמיות, אדם עלול להיות להוט אחרי הנהנתנות. להוט הכוונה תשוקה כזאת שהופכת את הנהנתנות לערך על, וזה יגרום לו להסתפק במועט ברוחניות. מה שהייתי לפני כמה שנים מספיק לי, לא צריך להתקדם. מאיפה נכנסה לי המחשבה הזאת פתאום? הרי תמיד רציתי להתקדם. כי בתקופה האחרונה, בלי לשים לב, כבר חצי שנה, אני במצב של נהנתנות ורדיפה אחרי הנאות, לא שמתי לב, אבל זה מה שזה גרם לי. הסתפקות במועט ברוחניות. טוב, אם יש שאלות, נמשיך פעם הבאה. עד כאן היום, תזכו למצוות.